שלום רב לכם. היו ימים. אורח היו ימים היום הוא ראש תחום תיעוד והנצחה בארכיון המדינה. הוא בעל תואר ראשון ושני בהיסטוריה וארכיונאות באוניברסיטה העברית, ובעל תואר דוקטור בלימודי ארץ ישראל באוניברסיטת חיפה. הוא עובד כבר יותר מ-20 שנה בארכיון המדינה, וחיבר כבר 4 ספרים על ראשי ממשלה ונשיאים מתוקף חוק הנצחת נשיאי ישראל וראשי ממשלותיה. הוא העורך הראשי של ספר ההנצחה הזה, גולדה מאיר, הרביעית בראשי הממשלה. זהו ספר אב קרס בעל כ-700 עמודים שיצא לאור לאחרונה. אנחנו זימנו אותו לאולפן שלנו, היו ימים, כדי לדבר על גולדה מאיר לאור התמונה השלמה המוצגת במסמכים החדשים ובחומר החדש במפעל ההנצחה האדיר הזה. שלום דוקטור חגי צורף. שלום. הספר הזה כולל מאות מסמכים חדשים שנחשפים עכשיו, והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, מדוע רק עכשיו, יותר מ-40 שנה אחרי מלחמת יום הכיפורים? לפי כללי החשיפה של חומר לעיון, חומרים בעלי שבוסקים בעניינים ביטחוניים, מדיניים ביטחוניים רגישים, סגורים לעיון למשך 50 שנה. נכון. זאת אומרת, 40 שנה אנחנו הקדמנו את החשיפה שלהם, וקיבלנו לשם כך אישור מיוחד לחשוף אותם לצורך הצגה בספר, וגם הסתמכות עליהם. ממי זה בא האישור? האישור מגיע ממשרד ראש הממשלה, שהוא הגוף היוצר של המסמכים האלה. הבנתי. והוא גם, הכל עובר גם צנזורה. הכל עבר צנזורה, הספר כולו עבר כמובן צנזורה ביטחונית. ובמסמכים האלה מתגלה גולדה אחרת, מנהיגה אחרת ממה שחשבנו? המושג אחרת הוא נגזרת כמובן למה אנחנו מתייחסים, לאיזו גולדה מתייחסים. אם הגולדה היא הגולדה המקובעת בזיכרון הציבורי, כדמות עיקשת, סרבנית מדינית סדרתית, אחת שלא ניסתה לעשות שום דבר כדי לקדם את ההסדרים עם הערבים בתקופה שקדמה למלחמת יום הכיפורים, אז כן, עולה דמות אחרת, יותר שלמה, יותר מאוזנת, ואני חושב שאפשר גם לומר יותר הוגנת על דמותה וגם על פועלה. אז על אילו מסמכים למשל אתה יכול להצביע שמסבירים נגיד את, קודם כל את התנהלותה של גולדה והחלטותיה של גולדה בזמן אמת? אולי אתה יודע מה, נתחיל ממלחמת יום הכיפורים שנתח עיקרי בספר הזה מוקדש לה. כן. מלחמת יום הכיפורים הייתי מחלק אותה לשלושה חלקים. התקופה שקדמה למלחמה, הימים שלפני המלחמה, ופה הסתמכנו על התייעצויות שהיו בלשכתה של גולדה בשאלה האם עומדת לפרוץ מלחמה, ושבה גולדה, ממנה, מהמסמכים עולה שגולדה לא הופתעה בעצם מפרוץ המלחמה. היא בהחלט הניחה שיכולה לפרוץ מלחמה, ואפילו ביום הכיפורים. מה שהפתיע אותה היו התוצאות הגרועות כל כך מבחינת ישראל. בתחילת המלחמה, משום שלאורך כל הדיונים האלה, והיא גם אמרה את זה בוועדת הגרנט, היא קיבלה הבטחות מהצמרת הביטחונית, בעיקר מהרמטכ"ל דדו, שבכל מצב הצבא הסדיר יוכל לבלום את ההתקפה. ולכן את גיוס המילואים בעיקר חשוב לצורך ההתקפה, ולא ההגנה. והיא הופתעה, היא גם פונה אל דיין בשבעה באוקטובר ואומרת לו, דיין, מה קרה? אמרתם לי שברגע שהם עוברים את התעלה פוגעים בהם. מה קרה? ואז דיין מתחיל עם כל הסיפורים, היה ככה והיה ככה, עוד מן הסתם נגיע לזה. לאחר מכן, מהלך המלחמה, רואים את ההתפתחות שוברת גולדה. להתחלה יש משבר קשה מאוד בשבעה באוקטובר, לאחר מכן את הנחרצות שלה, את האומץ שלה, את הנחישות שלה, לקבל החלטות קשות מאוד. האם לתקוף את סוריה, האם לחצות את התעלה, וכולי וכולי. אבל אתה יודע, הרי שימו את גולדה בזמנו, שהיא דחתה, אתה כבר רמזת על זה, כל יוזמה מדינית שהוצגה לה כדי למנוע מלחמה, ולכן פרצה מלחמת יום הכיפורים. היו מהלכים, לפי מה שאתם מצאתם, היו מהלכים שנעשו מאחורי הקלעים שלא ידענו עליהם? היו, ועוד איך, היו הרבה מהלכים. התפיסה, הייתי אומר, הנרטיב הפשטני, שכולם מקבלים אותו כמובן מאליו,
סדאת, רודף שלום, רצה שלום, מציע הצעות, גולדה דחתה, ולכן פרצה מלחמת יום הכיפורים. הנרטיב הזה לא עומד במבחן העובדות, ובעיקר לא במבחן התיעוד. התיעוד מלמד שישראל לגולדה הייתה מדיניות דואלית. דואלית? דואלית. שהיא? שהיא מצד אחד היא אכן דחתה כל יוזמה שאותה היא ראתה כפוגעת באינטרסים של ישראל, mm-hmm. בעיקר כזאת שדורשת ממנה לחזור לקווי 4 ביוני 1967. כן. שזה היה תפיסה שבישראל האמינו שזה מסכן את האינטרסים הקיומיים שלה. מצד שני, לפחות החל מסתיו 1971, היא מנסה לקדם מהלכים. יוזמת רוג'רס? לא, את יוזמת רוג'רס היא דחתה, גם בגלל שזה היה וויליאם רוג'רס, שהיא לא אהבה אותו, והוא דרש מישראל כל הזמן לקבל את הפירוש הערבי ל-242, שחזרה לקווי 67. אבל מה מסתיו 71? היא מציעה, אני חושב שמבחן, אם נבחן את התהליכים המדיניים שבסופו של דבר כן התרחשו, אחרי המלחמה, והביאו אותנו עד לקמפ דיוויד, למדשאות הבית הלבן במרץ 79, גולדה קראה... ספטמבר 79. במרץ. מרץ 79 זה החתימה. ספטמבר 78 זה קמפ דיוויד. ודאי, ודאי. אנחנו יכולים לראות שבסופו של דבר גולדה קראה נכון יותר את המציאות מאשר סדאת. גולדה אמרה שוב ושוב, אנחנו מוכנים ללכת להסכם. אנחנו מוכנים ללכת למסע ומתן על הסכם מדיני. אבל התנאים שמציב סדאת, ששב ודרש מישראל, להתחייב לפני שמתחיל כל מסע ומתן. לנסיגה. לנסיגה הם בלתי אפשריים. הפערים גדולים מדי. המסע ומתן הזה לא יצליח. בואו נתקדם בשלבים. וישראל לכן הציעה להתקדם בהסכמי ביניים, שראשון, השלב הראשון הוא נסיגה מהתעלה, הציעה הצעה מאוד נדיבה, נסיגה עד פתחי המעברים. כל שלב כזה לא ילווה בשום התחייבות, למעט ההתחייבות שזה לא השלב האחרון וממשיכים הלאה. ובסופו של דבר זה מה שקרה. זאת אומרת, היה את הסכם ההפרדה בינואר 74, בדיוק על פי המתווה הישראלי אגב. מי ששינה את עמדתו וכתוצאה מזה הושג ההסכם, זה סדאת, לא גולדה. ואחר כך הסכם ביניים של רבין, ובסופו של התהליך, הסכם השלום, זה התהליך שישראל הציעה, ובסופו של דבר זה התהליך שהתקיים. וסדאת דרש כל הזמן דרישות קיצוניות שאי אפשר היה ליישם אותן במציאות שלפני מלחמת 73. עכשיו תגיד לי, ממה שאתה מבין, אחרי קריאת טונות של חומרים, עשרות אלפי מסמכים הרי אתה עברת עליהם, גולדה הצליחה להשתלט על מה שקורה סביבה כראש ממשלה בזמן מלחמת יום הכיפורים? בלי שום צל של ספק. כן. במלחמת יום הכיפורים, אם אנחנו בוחנים את ההנהגה המדינית, אני לא מדבר כרגע על ההנהגה הצבאית, היו שם שלושה מעגלים. המעגל הרחב, שזה הממשלה, שהייתה די ממודרת, וקיבלה בעצם, הייתה חותמת, די חותמת גומי להחלטות של קבינט המלחמה. שזה המעגל הקרוב לגולדה, שקרלה לגולדה, דיין, אלון וגלילי, ובמרכז המעגל הקטן זה גולדה מאיר. בסופו של דבר, היא האישה שקיבלה את כל ההחלטות המכריעות, שום החלטה משמעותית, גם צבאית אגב, לא הושגה ללא אישורה, בדיעבד גם את אישור הממשלה, אבל היא זאת שהחליטה. היה לה משבר בבוקר, צהריים של השבעה באוקטובר, שמתבררים ממדי הקטסטרופה בחזיתות, שדיין חוזר ומדבר על, אמנם לא אמר חורבן בית שלישי, אבל דיבר במונחים דומים לזה, ואז היא נקלט בפעם היחידה לאורך כל ימי המלחמה, למשבר, מעין משבר אישי, היא מדברת בשפה מאוד פסימית, יזרקו אותנו לכלבים, ביטויים מאוד קשים. אבל כבר בערבו של 7 באוקטובר היא מתוששת, ומאז ההנהגה שלה היא הנהגה, נחושה, והיא שולטת בעניינים, ללא שום צל של ספק. אז תשמע, בוא נקרא אולי שני קטעים מהמסמכים החדשים שמופיעים בספר הזה. הקטע הראשון זה קטע שבו גולדה, בדיון בממשלה, מציעה פגישה סודית עם הנשיא ניקסון. והיא אומרת כך, כמובן אי אפשר לקרוא את כל המסמך, אבל במהלך הדיון היא אומרת, אני מציעה שבשמונה, בפגישת שמחה דיניץ עם קיסינג'ר, שמחה דיניץ היה שגריר ישראל בוושינגטון, יגיד לו שמחה בארבע עיניים שאני הגעתי למסקנה שהכרחית שיחה עם ניקסון.
אם אסא בלי ידיעת הממשלה, אצא ואכנס אינקוגניטו. יש לי הרגשה שאני עומדת ברגע שיש לי צורך בשיחה איתו, וההרגשה היא שהוא יבין. יבין כן. זה ניקסון. כן, זה כבר צעד, הייתי מגדיר אותו כמעט צעד של ייאוש. בבוקר התשעה באוקטובר, כשהתבררו ממדי הכישלון של התקפת הנגד, היו תחושות קשות מאוד, זה עלה במהלך התייעצות עם דיין, עם הרמטכ"ל, ודיברו אז על הקמת קו שני בעומק סיני. הייתה תחושה שאם המצרים מנצלים את ההצלחה שלהם, הם יכולים לסכן את מדינת ישראל. וברקע עומדת התחושה שאמריקאים לא מבינים את המצב. ולא מוכנים לספק לישראל נשק. ואז היא מציעה שהיא תיסע. בסוף אבל היא לא נסעה עם קוגניטו לפגוש היא לא נסעה כי ניקסון אמר, היא לא צריכה לבוא, אני אתן את הנשק. ומה שמעניין באמירות האלה שלה, שבהמשך המסמך, זה שהיא אומרת, אני לא נוסעת לבקש ממנו עזרה צבאית. היא חוזרת על זה פעמיים. האם זה עמד ברקע? האם בצוק העיתים הייתה מחשבה, אולי אמריקאים יחלצו לעזרתנו? זה לא נאמר. לא זה הייתה הכוונה. אבל כן, באיזשהו מקום יכול להיות שרומז על הלא. כן. ועוד קטע ממסמך של דברי גולדה בהתייעצות מדינית ביטחונית בעשרה באוקטובר 73, אומרת גולדה דברים קשים. היא אומרת, אני חיה מראשית, או כמעט מראשית המערכה, בהרגשה שאסור לנו לצאת במצב שבעולם יאמרו, זהו זה. מה שחשבנו על ישראל ועל צה"ל, כי כל עם יכול לנצח או לא לנצח. אם חלילה אנו לא ננצח, אז זה אבוד. אוקיי, 10 באוקטובר הוא בהחלט יום מאוד משמעותי במלחמה. במעשה פה כבר מתחילה לשרור התחושה שזה יהיה בסדר. שישראל תשרוד. אבל האמירה הזאת היא מאוד חשובה, כי בעצם מבטאת את היעדים של גולדה במלחמה. גולדה מתחילת המלחמה מנהלת אותה כשהיא צופה אל היום שאחרי. בעצם על התהליכים המדיניים שידע שיתחילו מיד אחרי המלחמה. ומה שמדריך אותה זה שישראל תסיים את המלחמה בניצחון. חזקה ומנצחת בגלל העניין המדיני. כי היא אומרת, אם לא כן. ננצח, הכל אבוד. הכל אבוד, ואז ידרשו מאיתנו לענות לדרישות הערבים, לחזור לקווי 67. זו אמירה מאוד מאוד משמעותית כן. מבחינתה. עכשיו בואו נעבור רגע להקשר החברתי של גולדה, כי נוצרה לה תדמית של אישה קרה ומתנשאת, במיוחד כלפי עדות המזרח, בתקופה של הפנתרים השחורים, כשהיא צוטטה כאומרת עליהם, על הפנתרים השחורים, זה ידוע, כן, שהם לא נחמדים. זה השתנה במהלך חשיפת המסמכים, התדמית הזאת? אני הייתי אומר, בקשר לפנתרים צריך לחלק את זה לשניים. א', התדמית שלה על הרגישות החברתית שלה, שלא קשורה בהכרח לפנתרים, והאמירה הספציפית לגבי הפנתרים. אני חושב שנעשה לגולדה עוול גדול בהקשר החברתי. היא הייתה ראש הממשלה, אני לא יודע אם יש כלים לשפוט את זה, אם לא החברתית ביותר שהייתה אי פעם, ודאי אחד החברתיים. כי היא עוד קודם גם הייתה, הייתה שנים שרת העבודה. היא בנתה במו ידיה את מערך הרווחה בישראל. יש מאין, בתחילת שנות ה-50. כן. ואת הגישה הזאת היא גם הביאה ללשכת ראש הממשלה. והגדילה מאוד את התקציבים. בתקציב 72-73, החלק של השירותים החברתיים עמד על 36% מהתקציב. זה דבר, במונחים של היום זה נשמע דמיוני. וזה גדל מדי שנה ומדי שנה. לכן התדמית הזאת שלה כקרה, מתנשאת, מנוכרת לשכבות המצוקה, היא עושה לה עוול עצום, והיא שווה ואמרה תמיד, הכל צריך ללכת לשכבות המצוקה, לא למיליונרים. חוץ מהביטחון. חוץ מהביטחון, אחרי ביטחון. מיליונרים לא צריכים ליהנות מהחיים, הכל למצוקה. עכשיו, בעניין של... העניין של הפנתרים. שנייה, לפני שאתה מדבר על העניין של הפנתרים, יש לכם פה מסמך, שמכתב שכותב לה שאול בן שמחון, והיא עונה לו גם בהקשר הזה, והיא כותבת לשאול בן שמחון, ככה, אמרת אתה, כי נפגשת עם הפנתרים העצורים, ומצאת כי הם דווקא נחמדים. בתגובה לדבריך האלה, אמרתי אני כי כל אלה המתפרעים ומשליחים בקבוקי מולוטוב על שוטרים יהודים, אינם נחמדים בהקשר הזה. ועכשיו היא מסיימת המכתב לבן שמחון ואומרת,
אני בוודאי מוכנה לשמוע דברי ביקורת, אולם אינני מוכנה לשמוע השמצות המבוססות על עובדות מסולפות. כן. אז היא לא אמרה עליהם שהם לא נחמדים. נכון. היא אמרה שמי שזורק בקבוקי תבערה על שוטרים, הוא לא נחמד. זה נכון, ובן שמחון גם עונה לה ומאשר את זה, וגם הוא אישר את זה בשיחת טלפון איתי, שכאלה היו פני הדברים. באמת, היא לא אמרה ודאי לא על כל הפנתרים, ודאי ובוודאי לא על השכבות שהם ייצגו, התיימרו לייצג, אבל צריך גם להגיד שגולדה עשתה לעצמה שירות רע גם בעניין של הפנתרים. למה? היא הסכימה עם הדרישות שלהם, אבל היא לא אהבה את דרכי הפעולה שלהם. לא רק העניין הזה של הבקבוקי תבערה, היא לא אהבה שהם יצאו נגד העלייה מברית המועצות, שהם נתנו לכיפוח, היא אמרה, העלייה זה בנפשנו. היא לא אהבה את העובדה שהם לא שרתו בצבא חלקם, ושהם לא עובדים בתקופה כזאת שאין כמעט אבטלה. ההתבטאויות שלה הייתה חסרה ברגישות להבין שגם כשאתה מקצה תקציבי ענק, את האדם שחי במצוקה, זה לא משנה לו, הוא רוצה את הטובת האישית שלו, ובזה היא התקשתה להבין, וההתבטאויות שלה באיזשהו מקום שיחקו נגדה. אבל בהקשר הזה באמת הדברים הוצאו מהקשרם בהחלט. בוא נדבר רגע מה באשר להתבטאות אחרת מאוד מפורסמת שלה, שלא קשורה בעניין חברתי כבר, ההתבטאות של גולדה שאין בכלל עם פלסטיני. ו... בכלל יחסה לבעיה הפלסטינית. מה אתה הבנת מכל המסמכים האלה? היא לא רצתה הגדרה עצמית לפלסטינים. היא אמרה תמיד, זה לא יהיה שהם יחיו לצידנו, זה יהיה שהם יחיו במקומנו. היא ראתה את הפתרון בגדה המזרחית בירדן? בירדן. בממלכה הירדנית? בממלכה הירדנית. היא גם עשתה רבות בעניין הזה. אגב, זה דבר שהוצנה לחלוטין. היא הגיעה עם חוסיין בעצם להסכם אי לוחמה רשמי. היא קיימה איתו מפגשים. היא הרי התחילה את המגעים שלה עם הממלכה הירדנית, עוד לפני קום המדינה, בפגישות שלה כן. עם המלך עבדאללה הראשון, סבו של המלך נכון, חוסיין. נכון, זה בהקשרים אחרים, אבל היא, בניגוד לעמדת היועצים שלה, שאמרו לה, תראי, חוסיין לא יחתום לעולם, לא יהיה לעולם הראשון שיחתום על הסכם שלום. ובכל זאת היא התעקשה והגיעה איתו, התקדמה איתו הרבה מאוד. זה הכל בפגישות חשאיות. בפגישות חשאיות, היו הרבה פגישות חשאיות, כולל הציגה לו את תוכנית אלון, והוא באיזשהו מקום, הוא על פניו דחה, אבל במגעים אמריקאים הוא לא ממש דחה אותה. והם הגיעו ליחסי, קודם כל יחסי קרבה אנושיים, היא כתבה לו, יש בספר מכתב שהוא שלח לה אחרי הטבח בלוד, מכתב תנחומים, והיא כותבת לו בשפה מאוד חמה, היה קשרים אישיים מאוד חמים ביניהם. והיא ראתה את הפתרון בגדה המערבית. המזרחית. המזרחית והמערבית, תוכנית אלון. כן. דרך, באמצעות ממלכת ירדן. היא לא רצתה ישות פלסטינית עצמאית, ועם זאת, באפריל 1973, היא אומרת בדיון במפלגת העבודה, הפלסטינאים רק הם יקבעו אם יהיה להם אישות עצמאית או לא. זה כבר אחרי שהמגעים עם חוסיין כנראה ולא כל כך התקדמו. היא בכל זאת, כי גולדה עם כל ההקשנות שלה והסרבנות שלה וזה, הייתה מאוד מאוד פרגמטית. אבל איפה, היא כן אמרה, אין דבר כזה עם פלסטיני? אני לא מכיר את ההתבטאות אתה הזאת. אתה לא מצאת את לא, זה. לא, לא מצאתי את זה. יכול להיות שנאמר באיזשהו הקשר. אבל צריך להסתכל על התמונה הגדולה. נכון. לגולדה נורא אוהבים לייחס אמירות לא נחמדים, אין עם פלסטינאים, לוקחים והופכים את זה לתמונה השלמה. זה לא זה. את התמונה השלמה צריך לראות באלפי המסמכים, ולא בהתבטאות כזו או אחרת. הבנתי. תגיד לי, דוקטור צורף, גולדה לא אהבה את התקשורת, נכון? אתה צוחק. נושא מאוד רגיש אצלה. אני לא אגיד שהיא לא אהבה את התקשורת. גולדה... אחת הבעיות עם גולדה היה ראייה שחור לבן. אתה איתנו או אתה נגדנו? היא לא אהבה את החטטנות של התקשורת, כמו שיקרא לה, את הרדיפה אחרי סנסציות, את הביקורת, היה לה קשה מאוד להתמודד עם ביקורת, לא רק של העיתונות. מלכת האמבטיה, יש פה מכתב שהיא כותבת לאב שקול על מלכת האמבטיה. למה היא התנגדה, כן. תוכניות סאטירה, היא בכלל לא יכולה להבין שערוץ שממומן מכספי ציבור תוקף את הממשלה. התקשורת, והיא לא אהבה, מאוד לא אהבה, ומאוד כעסה על עניין ההדלפות.
הדלפות מהממשלה. הדלפות מישיבת הממשלה, שלמחרת זה המתפרסם במעריב, ידיעות, אימה על השרים, אם נתפוס מישהו שהדליף, הוא יאלץ להתפטר. כן, הייתה להרי לגולדה תדמית של אישה מאוד קשוחה. אתם מצאתם בכל עשרות אלפי המסמכים האלה שעברתם עליהם, משהו יותר רך באישיותה? מאוד, כן, בהחלט. היא הייתה, גולדה הייתה דמות דואלית. היו לה שני פנים. צד הקשוח, לפעמים משתלטני, דורסני, והיה לה גם צד רך, צד אימאי, צד מאוד נשי. גולדה לא הייתה מעולם מדינאית או פוליטיקאית מגדרית. היא גם לא רצתה להתאפס כזו. אבל היא בהחלט השתמשה במוטיבים נשיים, למשל בכל הדיונים על ענייני רווחה, בעיקר בתקופה שהייתה שרת העבודה. כשהיא לא הייתה, הייתה רואה שהשרים, הרי הייתה דמות נשית בודדת בתוך קבוצה של גברים, כן. עד סוף תפקיד רשות הממשלה, שהם לא מבינים את הטוענת, אתם לא מסוגלים להבין. מה זה תינוק שרעב, שבוכה בלילה? מה זה ילד שקר לו ולא יכול לישון בלילה? מה זה תנאי חיים בתנאים של מצוקה? היא שיחקה המון על הרגשות האלה, הרגשות האנושיים, האימאיים, וגם השיגה, הצליחה להשיג. היו לה בהחלט שני צדדים. גם היו בצד רך, אימאי, וגם אנושי מאוד. והצד הרך הזה שאתה מדבר עליו, לא מתבטא רק ביחס לפוליטיקה ולשרים ולפוליטיקאים וכן הלאה, אלא גם בחיים האישיים שלה. אתה מתכוון לחיים הרומנטיים. אני לא אוהב רכילות באופן עקרוני, אז דיברו על קשרים או על יחסים, שאולי עם דוד רמז, עם זלמן שזר, וכן, לא זה מה שמענתי, אבל מענתי יותר הקשרים המשפחתיים שלה. כן. כי הייתה אישה בודדה גרושה. הייתה אישה בודדה. המסמכים לא... אחת הבעיות של המסמכים, הם מתקשים לתאר את הצד האישי. כן, מתקשים. כן, במסמכים זה כמעט ולא בא לידי ביטוי, וגם אצל גולדה מצאנו מעט מכתבים אישיים לבני משפחתה, יחסית למנהיגים אחרים. אבל גם מהמכתבים האלה וגם משיחות שלי, למשל עם נכדיה, עולה דמות מאוד מאוד אימאית, חמה. סבתא חביבה. סבתא חמה, אימאית, אנושית מאוד, מאוד מתעניינת, שעומדת בניגוד אולי לדמות הזו, הדמות הקשוחה שעולה, או לפחות עד היום היה מקובל, שזו הדמות של גולדה. בהחלט היה בה את הצד הזה. וגם זה גם מתבטא במדיניות שלה, כפי שציינתי. אני שואל אותך את זה, כי אני בזמנו, בצעירותי, הייתי איזו תקופה בקיבוץ רביבים, ששם גרה ביתה שרה ובעלה זכריה רחבי. ואני זוכר חודשים ארוכים ש... כמעט כל יום שישי הייתה מגיעה לחדר האוכל אחרי ארוחת הערב של יום שישי, יושבת ומספרת מה קורה בעולם, מה קורה בארץ, מה קורה כן, בממשלה. זה... והדברים היו, אני לא יודע להגיד לך שאני זוכר דברים מאוד ספציפיים, אבל אני יודע שחיכו לדברים המרתקים שלה, ובהופעות האלה עם חברי הקיבוץ היה איזה רכות לא ידועה לגבי גולדה. כן. זה מלמד שני דברים. א', היא מאוד אהבה את התנועה הקיבוצית, היא הייתה בצעירותה בקבוצת מרחביה, מאוד העריצה את הרעיון הקיבוצי, ועל הקשרים היא ממש ראתה את עצמה כבת המקום ברביבים, וגם הם ראו אותה כך. עכשיו, זה גם מייצג לא רק את הצד האנושי, הרך של גולדה, זה בהחלט היה. גם את הפשטות, את הצניעות. גולדה הייתה ישרה כמו סרגל. יש לנו מכתב, אמנם הוא לא הגיע בספר, הוא לא הובא בספר, כן. אבל שהיא חוזרת מאיזו נסיעה כשרת החוץ ב-1958, והמזכירה שלה שולחת מכתב להנהלת המכס, ואומרת, גולדה הביאה סיגריות, כי הייתה מעשנת... מעשנת המון סיגריות מאוד, בלי פילטר. כן, ואיזה פטפון קטן, אבל הכבודה לא עברה במכס. אנא הודיעו לי כמה מוטל לשלם. על גולדה לשלם. והיא שילמה להם. הייתה בצניעות, יושר, כמעט ברמה של סגפנות. ובהחלט, הצדדים האלה באו לידי ביטוי, במגעים הלא פורמליים. אבל כשהם פורמליים, והיה צריך להשיג משהו, היא הייתה אשת ברזל, אין ספק. תגיד לי לסיום, דוקטור צורף,
היית אומר שעשו לה עוול במשך השנים לגולדה, והספר הזה מצליח לשנות את התפיסה, או יצליח לשנות את התפיסה של הציבור כלפיה? עוול זו מילה גדולה. אני חושב שהיא הוצגה בצורה לא מלאה, לא שלמה, ובמידה מסוימת גם לא הוגנת. הספר בהחלט מביא סיפור, מביא תמונה שלמה יותר, מאוזנת יותר. אם הוא יצליח לשנות את התדמית, אני לא יודע, ספר אחד, קשה לספר אחד לשנות את התדמית. נערכו עוד מחקרים על סמך התיעוד החדש שנפתח. וגם שם עולות מסקנות דומות, וגם הספרים האלה יתפרסמו. ואני מאמין שבמשך השנים הציבור ילמד לראות אותה בצורה יותר שלמה, יותר הוגנת, ואני חושב שבהחלט מתחילים להרגיש איזושהי תזוזה בכיוון הזה. אם זה יקרה, אז הספר שערכתי עם חבריי למחלקה בארכיון המדינה, אני מקווה שהוא יתרום תרומה גם לדמותה של גולדה וגם להצגת ההתפתחויות ההיסטוריות בתקופה שלה. דוקטור חגי צורף, תודה רבה לך שבאת לאולפן היו ימים. תודה לך. ברכות על המפעל הענק הזה להנצחתה של גולדה מאיר. אגב, מה המפעל הבא שלכם? זה הכרך העשירי כבר בסדרה. אנחנו עומדים להוציא ספר על אפרים קציר. ספר על, עורכים כרגע עוד ספר על יצחק רבין, ויש עוד רשימה ארוכה, יצחק כן. שמיר ואחרים. אז אנחנו נחיה ונחכה לזה. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, עוד תוכנית של הימים, גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה רבה.